ורבי אלעזר, בנו של רשב"י, מפליג עוד יותר בדבר הערבות. ולא די לו שכל ישראל ערבים זה לזה, אלא כל העולם נכנסים בדבר הערבות. אמנם לא פליגי, כי הכל מודים שמתחילה די ומספיק אומה אחת. לקיומה של התורה, והיינו רק להתחלת תיקון העולם, מפני שאי אפשר היה להתחיל בכל אומות העולם בבת אחת. כאומרם ז"ל, שסבב הקדוש ברוך הוא עם התורה לכל אומה ולשון, ולא רצו לקבלה. כלומר, שהיו שקועים בזוהמת אהבה עצמית עד למעלה מחותמם, אלו בניאוף ואלו בגזל ורציחה וכדומה, עד שלא היה אפילו להעלות על הדעת בימים ההם, לדבר עמהם, אם מסכימים להיפרש מאהבה עצמית. ולפיכך, לא מצא הקדוש ברוך הוא שום עם ולשון שיהיו מוכשרים לקבלת התורה, זולת בני אברהם, יצחק ויעקב, שזכות אבותם עמדה להם. וכמו שאמרו רז"ל, האבות קיימו כל התורה עוד בטרם שניתנה, שפירושו שמתוך רוממות נשמתן, היה להם היכולת להשיג ולבוא בכל דרכי השם, בבחינת רוחניותה של התורה, הנובעת מדבקותו יתברך, בלי הקדם הסולם של המעשיות שבתורה, שלא היה להם האפשרות לקיימם כלל. שבלי ספק, הן הזיכוך הגופני והן הרוממות הנפשי של אבותינו הקדושים פעל הרבה מאוד על בניהם ובני בניהם אלה. וזכותם זו עמדה להם לאותו הדור אשר כל אחד ואחד מחברי האומה קיבלו עליהם את העבודה הגבוהה הזאת. וכל אחד ואחד אמר בפה מלא נעשה ונשמע. ומטעם זה נבחרנו מתוך הכרח לעם סגולה מכל העמים. ונמצא שרק בני האומה הישראלית לבד נכנסו בערבות הדרושה, ולא בני אומות העולם כלל, כי לא השתתפו בדבר. וזה פשוט, כי מציאות הוא. ואיך יוכל רבי אלעזר לחלוק עליו? אולם, הגמר של תיקון העולם, אי אפשר שיהיה זולת בהכנסת כל באי עולם, בסוד עבדותו יתברך. כמו שכתוב, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא, יהיה השם אחד, ושמו אחד, ודייקה כתוב ביום ההוא, ולא לפני זה. וכן כמה כתובים ומלאה הארץ דעה את השם, וינהרו עליו כל הגויים. אולם, תפקידם של ישראל כלפי כל העולם, דומה לתפקידם של אבותינו הקדושים כלפי אומה ישראלית. דהיינו, כמו שזכות אבותינו עמדה לנו להתפתח ולהזדכך, עד שנעשינו ראויים לקבלת התורה, שלולי אבותינו שקיימו כל התורה בטרם שניתנה, כי אז לא היו משובחים כלל משאר האומות. כן, מוטל על האומה הישראלית על ידי העסק בתורה ובמצוות לשמה, להכשיר את עצמם ואת בני העולם כולו, עד שיתפתחו לקבל עליהם את העבודה הגבוהה הזו של אהבת זולתו, שהוא הסולם לתכלית הבריאה, שהוא דבקותו יתברך, כמבואר, באופן אשר כל מצווה הוא מצווה שכל יחיד מישראל עושה כדי לעשות נחת רוח ליוצרו ולא לשום תשלום גמול ואהבה עצמית, נמצא פועל בזה איזה שיעור בהתפתחות כל בני העולם. כי אין הדבר נעשה בבת אחת, אלא בהתפתחות דרגתי. לאט לאט, עד שמתרבים בשיעור גדול כזה באופן שיוכלו להכריע את כל בני העולם להזדככות הרצוי, וזהו המכונה במליצת חז"ל הכרעת הקו זכות, כלומר שנגמר המשקל של הזדככות הרצויה, ודימו הדבר כמו שוקל בכף מאזניים, אשר הכרת הכף הוא גמר המשקל הנרצה להשוקל. ואלה הם דברי רבי אלעזר ברבי שמעון, באומרו "העולם נידון אחר רובו" וכו', שכוונתו על תפקיד האומה הישראלית להכשיר את העולם להזדקחות מסוים. עד שיהיו ראויים לקבל עליהם את עבדותו יתברך לא פחות משהיו ישראל עצמם ראויים בעת קבלת התורה, שזה נקרא בלשון חז"ל שכבר השיגו רוב זכויות, באופן שהם המכריעים על כף חובה שהיא אהבה עצמית המזוהמת. הוא מובן שעם הקף של זכויות, שהוא ההבנה הגבוהה בטיב אהבת זולתו, הוא רבה ועולה על כף החובה המזוהמת, נעשו מוכשרים להכרעה ולהסכמה, ולאמור נעשה ונשמע, כמו שאמרו ישראל. מה שאין כן קודם זה, דהיינו, בטרם שזוכים לרוב זכויות, אז ודאי האהבה עצמית מכריע מענו לקבל ולא יתברך. בזה אומרו, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע את עצמו ואת כל העולם לכב זכות. כלומר, כי סוף סוף מצטרף חלקו הפרטי של היחיד מישראל בשיעור ההכרעה הסופית. כמו השוקר סומסומין, הוא מוסיף והולך על כף המאזניים אחת אחת, עד שגומר ההכרעה. הרי ודאי כל אחת נותנת חלקה בהכרעה זו. שבלעדה היה הכרעה בלתי נגמרת. ועל דרך זה אומר על מעשה היחיד מישראל שמכריע את כל העולם כולו לכב זכות. כי בזמן שנגמר הדבר והוכרעה הקו זכות של העולם כולו, הרי לכל יחיד ויחיד חלק בהכרעה הזו, שלולי מעשיו היה ההכרעה חסרה. והנחה מוצא, אשר רבי אלעזר ורבי שמעון אינו חולק על המאמר חז"ל, שכל ישראל ערבים זה לזה, אלא רבי אלעזר ורבי שמעון מדבר לעניין התיקון של כל העולם. העתיד לבוא, וחז"ל מדברים בהווה, אשר רק ישראל בלבד קיבלו עליהם את התורה. וזהו שמסתייע רבי אלעזר ברבי שמעון מהמקרא "בחוטא אחד יאבד טובה הרבה", כי כבר נתבהר לאל בעוד כף אשר הרגש התפעלות המגיע לאדם בעסק המצוות בין אדם למקום הוא שווה לגמרי עם הרגש ההתפעלות המגיע לו בעת עסק המצוות שבין אדם לחברו. כי כל המצוות מחויב לעשותם לשמה בלי שום תקווה של אהבה עצמית. כלומר, שאין שום הארה ותקווה חוזרת אליו על ידי טרחתו זו מתשלום גמול או כבוד וכדומה. אשר כאן, בנקודה הגבוהה הזאת, מתחברים אהבת השם ואהבת חברו לאחת ממש. נמצא שהוא פועל בזה שיעור מסוים של התקדמות בהסולם של אהבת זולתו בכל בני העולם בכללם. כי מדרגה זו שאותו היחיד גרם במעשיו היא מידה גדולה או מידה קטנה, סוף סוף נמצאת מצטרפת לעתיד בהכרעת העולם לכב זכות, כי גם חלקו הוכנס ומצטרף שם להכרעה. כנ"ל עוד כ', העיין שם היטב במשל של שוקל סומסומין, בעושה עבירה אחת, שמשמעה שלא יכול להתגבר ולכבוש את האהבה העצמית המזוהמת, ועל כן פרץ בגניבה וכדומה. שנמצא מכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף חובה. כי בגילוי זוהמתה של אהבה עצמית, הרי הטבע השפלה של הבריאה חוזרת ומתחזקת. ונמצא שהוא גורע שיעור מסוים. מתוך ההכרעה לכף זכות הסופית, בדומה כמו שאחד חוזר ונוטל מן הכף מאזניים אותו הסומסומין היחידה שחברו הניח שם, שנמצא אשר בשיעור זה חוזר ומגביה מעט את הכף של חובה למעלה, ונמצא שהוא מחזיר את העולם אחורנית. וזה אומרו, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. שבשביל שלא יכול להתאפק על תאוותו הקטנטנה, גרם לדחיפה אחורנית לרוחניותו של העולם כולו. ובדברים הללו מתבהרים היטב מה שעמדנו לעיל באות ה' במה שניתנה התורה בייחוד אל גזע האומה הישראלית. כי זהו ודאי שאין כאן שתי דעות בהדבר, אשר דבר תכלית הבריאה מוטלת על כל מין האנושי יחד, כשחור, כלבן, כצהוב, בלי שום הפרש מעיקרה. אולם, מתוך ירידתה של טבע הבריות עד לדיוטה התחתונה, כמבואר לאל, שהיא עניין אהבה עצמית, השולטת שליטה בלי מצרים על כל האנושות, לא היה שום דרך ומבוא לבוא במשא ומתן עמהם ולהבינם, שיכריעו ויסכימו לקבל על עצמם, אפילו בהבטחה בעלמא, לצאת ממסגרתם הצרה אל העולם הרחב של אהבת זולתו. מלבד האומה הישראלית, אשר מכוח שהקדימה להם השעבוד להמלכות הפראית של מצרים, ארבע מאות שנה, בייסורים גדולים ונוראים. ונודע דברי חז"ל שאמרו, מה מלח ממתק את הבשר, כן איסורים ממרקין עוונותיו של אדם, דהיינו, שמביאין אל הגוף הזדקחות גדול, בנוסף על זה, שהזדקחות אבותיהם הקדושים עמדה להם, שזהו העיקר, כמו שמעידים על זה, כמה מקראות שבתורה. ומכוח בית הקדמות האלו, נעשה אז מוכשר לדבר הזו ועל כן, מכנה אותם הכתוב בעת ההוא בלשון יחיד, כמו שכתוב: "ויחן שם ישראל נגד ההר". ופרשו חז"ל, כאיש אחד בלב אחד. מפני שכל יחיד ויחיד מהאומה הסתלק את עצמו לגמרי מאהבה עצמית. בכל מגמתו היה רק להועיל לא לחברו, במשמעות המצווה של "ואהבת לרעך כמוך". ונמצא שנתלכדו יחד כל היחידים שבאומה ונעשו ללב אחד ולאיש אחד, כי רק אז הוכשרו לקבלת התורה. ולפיכך, מתוך הכרח האמור, ניתנה התורה בייחוד לאומה הישראלית, גזע אברהם, יצחק ויעקב בלבדה. כי לא היה מקום אפילו להעלות על הדעת ששום זר השתתף עימה. אמנם בגלל זה הותקנה ונעשית אומה ישראלית כמין מעבר שעל ידיהם יזרמו ניצוצי ההזדככות לכל מין האנושי שבעולם כולו. באופן שניצוצי הזדקחות הללו הולכים ומתרבים יום יום כדמיון הנותן לאוצר עד שיתמלאו לשיעור הנרצה, דהיינו עד שיתפתחו ויבואו לידי כך שיוכלו להבין את הנועם ואת השלווה השרויים בהגרעין של אהבת זולתו. כי אז יבינו להכריע את כף הזכות ויכניסו את עצמם תחת ולא יתברך והכף חובה יתבאר מן הארץ. עתה נשאר לנו להשלים מה שביארנו בקונטרס הקודם מתן תורה או ט"ז שמשום זה לא ניתנה תורה להאבות משום שהמצווה של ואהבת לרעך כמוך, שהיא הקוטב של התורה כולה, אשר כל המצוות מסבבות עליה, כדי לבערה ולפרשה. הנה, איננה ראויה לקיימה ביחידות, זולת בהסכמה מוקדמת של אומה שלמה. ועל כן, נמשך הדבר עד צאתה ממצרים, שנעשו ראויים לקיימה. ואז נשאלו מקודם אם כל אחד ואחד מהאומה מסכים לקבל על עצמו מצווה הזאת. ואחר כך, שהסכימו לדבר, ניתנה להם התורה. האין שם היטב. אולם, עדיין צריך לבאר היכן מצינו בתורה שנשאלו בני ישראל שאלה זו ושהסכימו לזה קודם קבלת התורה. ותדע שהדברים האלה מגולים בעליל לכל משכיל. בהזמנה היא ששלח הקדוש ברוך הוא לישראל על ידי משה רבנו קודם קבלת התורה. כמו שכתוב, ועתה אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, וייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. ויבוא משה, ויקרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו השם. ויענו כל העם יחדיו, ויאמרו, כל אשר דיבר השם, נעשה. וישב משה את דברי העם אל השם, עד כאן.